שלום לכולם. פעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה, והיא: האדם שואל איך אני יכול לדעת האם אני כבר מתקרב להבנת האמת של המציאות, כן או לא. כי הרבה פעמים כאשר בן אדם מחפש את האמת, מנסה להבין את המציאות, אז הוא פתאום מגיע לו כל מיני תיאוריות וכל מיני תובנות, והוא מתלבט עם עצמו האם הדבר הזה הוא אמיתי, האם הגעתי כבר לנקודה האמיתית. והתשובה לשאלה הזאת היא יותר פשוטה ממה שנדמה. קודם כל התשובה היא לא. אם עוד לא, אם עדיין יש לך שאלה אם הגעת לאמת כאן או לא, אז זה אומר שעוד לא הגעת לאמת. כשתגיע לאמת לא תהיה לך יותר שאלה. הדרך שלך לדעת שהגעת לאמת היא כאשר באמת אתה תרגיש שאין לך שום שאלה. כשאפילו לא יכול להיות הפך, כשאתה תגיע למצב שכל כך ודאי לך, שאתה אפילו לא יכול לחשוב על ההפך של הדבר, שאין לך שאלה, לא כי אתה טיפש ואתה לא יודע לשאול שאלה, אלא אין לך שאלה כי אי אפשר לשאול שאלה, כי יש אנשים טיפשים שהם פשוט לא יודעים לשאול. זאת אומרת, הם מלמדים אותם איזה משהו, ואז הם מאמינים בזה, וזהו. אז הוא אומר, אין לי שאלה. אבל זה לא שאין לך שאלה, השאלה קיימת בתוכך, אתה רק מפחד להודות עליה. זה הכל, אתה פשוט טיפש, אתה לא יודע לשאול, עבדו עליך, פטי מאמין לכל דבר. זה הכל. אבל יש מצב שבו אין לאדם שאלה, כי הוא לא יכול לשאול את השאלה. הוא אומר, אני מאוד רוצה לשאול, אני רוצה להגיד שזה לא נכון, אבל אני לא יכול, כי אין לדבר הזה הפך. אני לא יכול לשאול אם זה אמת או לא, כי אין לדבר הזה הפך. וכשאדם מגיע לכזאת נקודה, אז הוא באמת יודע שהוא באמת. ועכשיו אף על פי כן, בן אדם שואל, אוקיי, אבל איך אני יכול לדעת אם אני מתקרב לשם כן או לא? ואני בעצם, או בואו נגדיר את זה אחרת, בן אדם יש לו איזה תיאוריה והוא רוצה לדעת האם הדבר הזה הוא חלק מהאמת. אז קודם כל, כעיקרון, כל דבר בעולם הוא חלק מהאמת. גם אם הבנת את השטות הכי גדולה, גם זה חלק מהאמת. לך לבית המשוגעים, תשאל כל משוגע ומשוגע מה הוא, תשאל אותו שאלה, למה, מה תכלית החיים, כל מה שכל מישהו אומר לך זה חלק מהאמת, לא משנה מה. כל תיאוריה ותיאוריה שקיימת בעולם בכל הקשר והקשר שהוא, היא חלק מהאמת, היא חלק מהפרספקטיבה הכללית של הדבר שהוא כולל בתוכו את סך כל הדברים. זה קודם כל כעיקרון. דבר שני אבל שאדם צריך לדעת, זה שכל זמן שהאמת שלו ניתנת להגדרה, זה סימן שהוא עוד לא הגיע לאמת המחויבת. מה זאת אומרת? זאת אומרת, הרבה פעמים אני אומר, נראה לי שאני מבין שהאמת היא ככה וככה. עצם זה, ואני שואל אותו, תקשיב, אתה טועה. למה? עצם זה שאתה מבין שהאמת היא ככה וככה, זה סימן שזה לא האמת המחויבת. כי האמת היא לא ככה וככה. האמת היא גם ככה, וגם ככה, וגם ככה, וגם ככה, וגם ככה, וגם ככה, והכל ביחד בבת אחת. כי יש פרספקטיבה אחת במציאות שמכילה בתוכה את כל הדעות כולן כמחשבה אחת. זאת אומרת, אדם מסוגל לחשוב על כל הדברים בבת אחת, על כל המחשבות השונות, להבין שזה דבר אחד. זאת האמת. וגם כאן כמובן אפשר להעמיק. אבל הנושא הוא די פשוט. כאשר אדם אומר, עכשיו בן אדם מגיע מתלבט, האם יש תכלית לחיים או אין תכלית לחיים? הוא שב, חושב, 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 אומר, אמא, אני נראה לי שהגעתי לאמת שאין תכלית. באתי לאמת שיש תכלית. אני אומר לו, אתה טועה. למה אתה טועה? כי עצם זה שאתה מסוגל להגדיר את הדבר שהבנת, זאת אומרת, אתה אומר, אני הבנתי ש... זה אומר שעדיין לא הבנת. למה עדיין לא הבנת? כי ברגע שאמרת שהבנת משהו, זה אומר שהוא לא מחויב, הוא לא האמת אבסולוטית. כי תמיד יש אפשרות שיהיה אחרת. אם אתה אומר, הבנתי שיש תכלית, ואתה מבין את מה שאתה אומר, אתה עוד לא במחויב. כי אם יש משמעות, אם אתה מצליח להבין את הדבר שאותו אתה אומר, על ידי זה שאתה מבין, על ידי שההפך שלו, כי כשאתה אומר, הבנתי שיש משמעות לחיים, אתה מבין מה זה אומר יש משמעות לחיים? כן, ברור שאני מבין. אני אומר שהבנתי, אני חושב שזה האמת. יפה. אם הבנת את מה שאתה אומר, איך הבנת את מה שאתה אומר שיש משמעות לחיים? אז זאת אומרת, במקום אין משמעות, יש דבר כזה משמעות, יש דבר כזה אין משמעות, יש דבר כזה חיים. ובמקום שנגיד שלחיים אין משמעות, אנחנו אומרים שלחיים יש משמעות. יפה, זה אומר שלא הבנת. כי בעצם עוד לא הגעת למחויב, כי יש גם דרך אחרת. קיים הפך למה שאמרת. וכל זמן שקיים הפך למה שאמרת, זה אומר שעדיין לא הגעת לנקודת המחויב. ולכן, בכל פעם ופעם שאדם רוצה לדעת, האם, בן אדם אומר, האם יכול להיות שהאמת היא זאת? האם יכול להיות שהאמת היא זאת? לא. לא משנה בכלל מה שאלת, האמת היא לא זאת. למה? כי האמת היא אף פעם לא דבר מוגדר. כי אם הוא מוגדר, הוא לא מחויב. הוא יכול להיות אמת יחסית, הוא יכול להיות אמת להתנהל איתה לדוגמה, האמת היא שהאש שורפת. אמת.
אבל זאת אמת רק יחסית, כי יכול להיות שהאש לא שורפת, וגם למרות שנדמה לך שהיא שורפת, ולמרות שאתה מרגיש שהיא שורפת, יכול להיות שאתה בכלל לא קיים, והאש לא קיימת והיא לא שורפת. האם זה מחויב? לא מחויב. אולי אתה רק מדמיין שהאש שורפת. אולי אתה אפילו לא מדמיין בכלל שהאש שורפת, ורק יש דמיון תיאורטי שחושב שהאש שורפת, למרות שהיא לא שורפת אולי. יכול להיות איזו תיאוריה מופרעת שבה כל דבר שלא נכניס אליו, יכול להיות שהוא לא יהיה אמיתי. כי תמיד אולי ההפך זה נכון, אולי ההפך זה נכון. מה שאני בעצם בא לומר, יכול להיות שמה שאתה אומר זה אמת יחסית, אבל אתה רוצה לדעת אם הגעת לאמת המוחלטת של המציאות, אם הגעת להבנת המציאות? תשובה, לא. כל זמן שאתה אומר לעצמך, האם יכול להיות שהאמת היא זאת? לא, לא, היא לא זאת. ולא משנה בכלל מה זה אותו זאת שעליה הצבעת. עצם זה שאתה מצליח להצביע עליה ולהגיד זאת האמת, זה סימן שזה לא האמת. כי ברגע שאמרת שזאת האמת, אמרת שזה לא האמת, רק זאת. אבל מה לעשות שבמציאות, עם כל הכבוד לחוכמה הגדולה שלך, יש גם את זו, את זה וגם את זאת. זאת אומרת, יש גם את האמת שלך, ויש עוד דעות שונות. מה לעשות שבמציאות יש עוד דעות שונות? מה לעשות? ומאחר שיש עוד דעות שונות, זאת אומרת שהאמת שלך היא לא מחויבת. ומאחר שהיא לא מחויבת, אז עוד לא הגעת לאמת האבסולוטית. ובעצם זה אומר שכל פעם שבן אדם מתלבט, האם האמת האבסולוטית היא ש? תשובה, לא. כי אם היא שמשהו, זה אומר ששאלת דבר אחר, אז במילא זה לא האמת. כי זה רק אפשרי ולא מחויב. ועכשיו אני אתן עוד נקודה נוספת בעניין הזה, והיא שכשבן אדם רוצה לדעת האם הוא הבין דבר מסוים בשלמות כן או לא, אז קודם כל כמובן התשובה היא שלא, כי אם היית מבין בשלמות לא הייתה לך שאלה. והנקודה הנוספת שצריך לדעת זה שכשתבין דבר אחד הכי קטן בעולם, את הקצה של השערה, כשתבין אותו בשלמות, תבין את כל המציאות בשלמות. בן אדם שרוצה לדעת האם הוא הבין את עצמו בשלמות כן או לא, מאוד פשוט. האם הבנת את כל המציאות בשלמות? אם לא, לא הבנת את עצמך בשלמות. בן אדם אומר, כן, אני מבין בשלמות משהו. האם אתה מבין את כל המציאות בשלמות? האם יש לך תשובות לכל השאלות בעולם? האם הגעת להבנה כל כך גדולה שאפילו אין לך שום שאלה? האם אתה מבין את כל התופעות בעולם? אתה יודע כל דבר ודבר בעולם, למה הוא ככה ולא אחרת? כל דבר בעולם? האם יש לך תשובות לכל השאלות הקיומיות? האם אתה מבין את כל השיטות חשיבה שיש בעולם? את כל ההיבטים השונים אתה מבין למה זה ככה ולמה זה ככה ולמה הוא חושב ככה? ולמה אחד, האם אתה מבין את הכל? כי אם אתה לא מבין את הכל, ומספיק שיש אפילו דבר אחד בתמונה המלאה שאתה לא רואה אותו, זה אומר שאתה עוד לא רואה את התמונה המלאה. כי בן אדם, כל זמן שאתה לא רואה את כל התמונה המלאה, אתה עוד לא מבין שום דבר. משל למה הדבר דומה? לאדם שרואה איזו תמונה מאוד גדולה, לדוגמה, בוא נגיד ניקח מספר, הוא רואה מספר מאוד ארוך, 9, 9, 9, 9, 9, 9. עכשיו, כשאתה רואה את המספר הזה, מה אתה חושב? אתה חושב זה מספר גדול, ואתה רואה עוד 9, זה מספר עוד 9, וכל מקום שאתה מסתכל אתה רואה 9, 9, 9, 9, אתה אומר זה מספר מאוד גדול. אבל כל זמן שאתה לא רואה את כל המספר, אתה לא יכול לדעת אם הוא קטן או גדול. אולי בקצה השמאלי שלו כתוב מינוס, אולי בקצה הימני שלו כתוב כפול מינוס 1, אולי המספר הזה הוא בכלל שלילי. וזה שאתה רואה הרבה תשיעות, זה אומר שהוא בכלל שלילי, זה בכלל לא חיובי. זאת אומרת, רק אם אתה רואה את כל המספר, ואתה רואה אם יש מינוס או פלוס, רק אז אתה יכול לדעת מה קורה עם הדבר הזה, אם הוא באמת מספר חיובי שלי. הרעיון הוא פשוט, כל זמן שלא הבנת את הכל, לא הבנת שום דבר. אתה עדיין רק מגשש באפלה, אתה רק מעלה תיאוריות ורק מעלה השערות. כי אולי פתאום אתה תגלה דבר שישנה את כל תפיסת המציאות שלך. אולי פתאום יקרה לך משהו שישנה את כל חוקי הלוגיקה שלך, שישנה את כל התפיסה האנושית שלך, שישנה את הכל. האם אתה יכול להתחייב שלא? לא. ומאחר שאתה לא יכול להתחייב שלא, לכן עדיין לא הבנת שום דבר. ובעצם השאלה הייתה, איך בן אדם יכול לדעת אם הוא הבין דבר כלשהו בשלמות כן או לא? והתשובה פשוטה. כל זמן שלא הבנת את הכל בשלמות, זה אומר שגם את עצמך לא הבנת בשלמות, זה אומר ששום דבר לא הבנת בשלמות. כי להבין משהו בשלמות, פירושו להסתכל עליו מכל הפרספקטיבות, ומכל הפרספקטיבות פירושו להסתכל עליו גם בחוץ, מהמקום שבו עדיין אין הבדלים בין הדברים. ואם אתה לא מצליח להסתכל על הדבר מבחוץ, עכשיו אם היית מסתכל על הדבר מבחוץ, אם היית מצליח לראות את כל התמונה, היית מבין את כולה. אם אתה לא מבין את כולה, זה אומר שלא הסתכלת מבחוץ. אם לא הסתכלת מבחוץ, אז עדיין לא הבנת שום דבר. בן אדם צריך להיות אמיתי. ואמיתי פירושו להודות על האמת שהוא לא הבין עדיין שום דבר. ולא להיות שקרן ופחדן ולהגיד, כן, הבנתי, הבנתי, כי הוא מפחד להגיד שהוא לא הבין. תודה על האמת, תגיד שאתה לא מבין, ותראה שהחיים שלך בסופו של דבר יהיו יותר טובים מתמיד. ושיהיה לכולם המשך יום
של הבנה אמיתית מלאה. תודה.